שלום לכולם. אם נשאל את עצמנו לרגע, מהי המצווה העיקרית בימי חנוכה? מן הסתם כולנו נענה, הדלקת הנרות. אבל כשהגמרא מתארת את תולדות קביעת התקנה של ימי החנוכה במסכת שבת, הגמרא מסיימת שלשנה אחרת קבעום ועשאום ימים טובים בהלל ובהודאה. גם הנוסח של על הניסים מסתיים בלהודות ולהלל לשמך הגדול. מעניין שהרמב״ם קבע את כל דיני אמירת ההלל בכלל, בחגים בכלל, בתוך הפרק הראשון בהלכות חנוכה, למרות שהיה יכול לעשות את זה גם בהלכות קודמות בספר זמנים, בהלכות יום טוב, בהלכות שופר וסוכה ולולב, שהיה מתאים לעסוק בהם גם כן בדיני אמירת ההלל. ואנחנו רואים מכאן שמצוות אמירת ההלל דווקא היא, יש בה משהו מיוחד בחנוכה דווקא. ואנחנו ננסה להבין מדוע? מה הדבר העיקרי כל כך בהלל דווקא בחנוכה? האחרונים מסבירים שהעיקר באמירת ההלל הוא ההודעה וההכרה בפרסום גבורותיו וניסיו של הקדוש ברוך הוא. גם בתוכן ההלל עצמו אנחנו רואים עיסוק מרובה בניסים ובנפלאות ובעיקר במהפכות של הקדוש ברוך הוא. השם ממית ומחיה, מוריד שאול ויעל. אבן מעשו הבונים, דווקא היא הייתה לראש פינה. יש כאן מהפכה, שינוי, משהו הפוך מהמוכר והצפוי. ההכרה בניסים של הקדוש ברוך הוא היא לא רק הודעה על העבר, מה שהיה פעם, שזה ודאי דבר יסודי, הכרת הטוב כלפי מה שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו בעבר. העיסוק וההכרה בניסים, יש בכוחם גם ליצור בנו תודעה יסודית ביותר, שחשובה מאוד גם כלפי העתיד. אדם שאומר את ההלל מכונן בתוכו תודעה יסודית של האפשרות של הנס. הוא מכיר באפשרות הזו, באפשרות של המהפך, באפשרות שמשהו יכול להיות אחרת ממה שמוכר וקיים. האם החשמונאים היו יוצאים לעשות את כל הפעולות שלהם בלי האמונה הזו, התקווה, ההבנה שיכול להיות אחרת, שמה שנראה כל כך מקובע ויצוק הוא לא מובן מאליו, הוא יכול להשתנות ולהתהפך. וזו המשמעות של אמירת ההלל דווקא בחנוכה. לא רק כהכרה טובה על מה שהיה, אלא לכונן בתוכנו את התודעה הזו, את החיבור הזה, שבסופו של דבר משנה אותנו, משנה את היחס שלנו אל הכוחות שלנו, אל היכולת שלנו לפעול במציאות, לתת בנו עוד איזה שהם תעצומות נפש, שיביאו בנו מוטיבציה ואנרגיות, שאיתם אנחנו יכולים לפעול ולשנות דברים במציאות. יהודים מאמינים בני מאמינים בכל ההיסטוריה, הלכו לאורם של החשמונאים, האמינו ומתוך זה פעלו. מי יודע איזה מעשה, איזה פעולה שלנו, של ילדינו, של האנשים שלצידנו, יכולים לעשות גם בזמן הזה ולהביא לאיזשהו שינוי. שינוי שאולי בסופו של דבר יחולל נס שלעתיד לבוא יהיה ראוי לומר עליו את ההלל. חנוכה שמח לכולם, לכל הבוגרים, בידידים ולכל המשפחות, בעזרת השם שנזכה להתראות בשמחה פנים אל פנים.